עכשיו בזמן של ברכות, חיים וחיים, שכולנו כל הברכות התגשמו, כל הבקשות, היום ליום, כבר הרבה שמות, בקשות, הגיעו לאור של הרבי, כבר הרבה יהודים בעולם, התעסקו היום שהשם שלהם יהיה ברשימה. מישהו שלח להם תמונה, אתה בטח אתם מכירים את התמונה הזאת, שהרבי מחזיק שתי שקיות, הרבי יוצא מיחידס, שני שקים כאלה כבדים של פתקים, ומישהו השאיר הודעה ביידיש כזאת עסיסית, איבדתם את ההודעה הזאת, משהו חזק. לא, הוא אומר, הרמה הזאת ככה ביידיש כזאת יידישיסטית, יהודי, איכר ויניים ציקיור. לא, רואים שם את המזכירים של הרבי עומדים מסביב לרבי, ורואים שהרבי, הוא לוקח לבד את השקים, הוא לא רוצה שיעזרו לו. הוא רוצה לקחת את זה לבד, הוא כפוף כזה, והוא אומר, יגיד, איך אבניים ציקיור? הוא מחזיק שם את השקים, הוא לא נותן להם, הוא לא נותן. כמה הוא אוהב כל יהודי, רוצה את השם שלו שיהיה. זה, אתם יודעים, בראש השון, בבתקיס, הרבי עשה מתחת לטלית של ה... כשהוא מתחת לטלית את כל השפה. היה חבילות שכל הפנים, כל השמות של אנשים שלחו. והוא מביאים את זה לבימה, לפני תקיס, והם שמים את זה, כן, זה היה רמות לא קטנות. היה כמה פעמים שראיתי את הציור הזה, שהרבי עם השמות של האנשים, עוד פעם אחת שככה, זכורה חזק, זה גם יש מזה וידאו גם כן. זה היה בדיד הנוצח, שהרבי ניצח במשפט, ב-8 אייבס. אז איזה יומיים אחרי זה, או יום אחרי זה, אחרי זה הרבי אמר שיחה, שיחה שאפשר לשמוע אותה, זה הרבי אף פעם, הוא לא דיבר ככה, כשהוא דיבר ככה, אז הבינו שזה אומר שעכשיו כל מי שרוצה, שישלח את השם שלו, יבקש כל מה שהוא רוצה, יש שם ביטויים ככה, שהבינו כולם שעכשיו זה הזמן, יש לך בקשות שהרבי יפעל, ממש אמר את זה, ואז, באותה תקופה היה פאקס, זה היה מכשיר, אתה יודע, לפני שהיה אימייל, פאק, זה היה הדרך הכי מהירה להעביר שמות ואני זוכר, שם היה פאקס במערכת עיתון כפר חב"ד כמה פאקסים היו, לאדם רגיל לא היה לו פאקס בבית, זה היה במשרדים לא, אצל אנשים עשירים אז במערכת שם, הייתי מסתובב שם, אמרתי פשוט כל היום שם הסלילים, היה פעם, זה היה בסלילים כאלה כל היום הסלילים שם רצו כל הטלפון היה מתקשר, היה תפוס את המכונה כן, נכון, היו צריכים להחליף כמובן את הנייר שם, כי זה היה נגמר. פשוט, הטלפונים לא הפסיקו לצלצל, כי שמעו שהרבי אמר כזה דבר, אז פשוט שלחו מכל העולם בקשות, ואז, כשהרבי יצא לאוהל באותו יום, הוא אמר שהוא ייקח את כל ה... ואז פתאום, אז המזכירים לקחו את זה, המזכירים לקחו לאוטו, לא יודע מה היה באוהל, אבל לאוטו הם הכניסו, ופשוט, אני זוכר את זה, עמדנו שם, ופתאום הם יוצאים כל אחד עם שני שקים, שמים, חוזרים, מביאים עוד שקים. פשוט מילאו את כל האוטו של הרבי בשקים. והשקיות הצהובות הגדולות האלה. בעקבות השיחה הזאת, כן, אז ראית פתאום את הרבי נוסע לאוהל עם כל השמות. אז היום, זה היום שמזכירים את השם שלנו, שאומרים, פוגשים הרבי, שנחשוב עלינו. יש... בן של לייבל גרונר, אולוב השולים, מתוועד, ראיתי אותו מתוועד, אז הוא אמר, כזה סיפור, אף פעם לא שמעתי כזה סיפור. מקווה שזה גם אמיתי, כן? אבל הוא אמר, לא, ודאי, הוא אומר, זה בטח... מה שאבא שלו אמר לו, שפעם הוא קרא, הרבה קרא לו בשנים הראשונות, ללייבל, מזכיר. הוא אמר לו, אני רוצה לספר לך סיפור שהרבי הקודם סיפר לי. הקודם סיפר לי שיש לו איזה מקום, ששם הוא מחזיק את כל השמות של החסידים, כל הפתקים שכותבים לו, שם את זה באיזה מגירה, ומדי פעם הוא הרבה מסתכל שם. והוא אומר, הוא אומר את זה בשם אבא שלו, הוא אומר שלפעמים חסיד לא יודע הרבי מסתכל על השם שלו, הרבי נזכר בו, הרבי רואה שהוא צריך ברכה, כי איזה עניין לא טוב יכול להיות מגיע לכיוון שלו, אבל הרבי כבר רואה את זה לפני זה, הרבי מתפלל עליו
מסדר לו את העניין. ככה הרבי מספר למזכיר שלו, שהרבי הקודם סיפר לו. אז הוא אומר, כיוון שהרבי הקודם אמר ככה, אז כדאי שגם יהיה איזה מגירה כזאת, והוא אמר לו שם, אנחנו נסדר שם את השמות, היה לו איזה סדר שם, איך הוא אמר? שהרבי לא... שמות של אנשים בחדר שלו, בכל מיני מקומות. דרך אגב, ידוע גם, אצל הרבי היה גם, שהיה כל מיני פתקים על השולחן, גם אצל הרבי שמעתי שזה היה ככה, ולפעמים הוא היה ניגש ושולף איזה מכתב שמישהו שלח לו לפני הרבה זמן, שהוא כבר ראה את זה, אבל הוא שם את זה באיזשהו מקום בחדר, ובזמן שהוא חשב, לקח את זה והתבונן, ו... אז מה רואים פה? רואים פה שהרבי חושב על החסידים שלו, הרבה פעמים כמה צעדים קדימה, לפני מה, לא, אתה יודעים לבקש ברכה, הרבה, אני שלך, תעזור לי. בסדר, מכאן והלאה אתה לא יכול לדעת לאן הדברים מתפתחים, ומרגישים, פתאום יהודים מרגיש את הברכה. על כל פנים, אז כשמבקשים ברכה, מה צריך לדעת למה לבקש? זה גם חלק מהעניין, מה מבקשים? אז אני אגיד לכם מנקודה שחשבתי עליה, שזה גם קשור ל... קשור לזיכרונות מהרבי וגם לבקשת ברכה, לבייצי ככה ביחד, אני חושב על זה. אחד הדברים המופלאים שזכינו לראות אצל הרבי, זה באמת הדבר הזה שהוא אף פעם לא היה נראה עייף. הרבי. זאת אומרת, תמיד היה לו כוח להמשיך. משהו שאי אפשר להבין איך זה יכול להיות כל דבר. זה באמת, כאילו אנחנו כולנו בני אדם. כולם מתעייפים דברים. היה הרבה פעמים שהרבי היה אומר בפברינגן. גם בטייפ לפעמים אפשר לשמוע את זה, אבל בשבת ודאי אומר את זה הרבה פעמים. עכשיו, לצעוק את הביור על כל פונים בקיצור. תגיד את הביור בקיצור, כי... הרבה קיצור. כן, כי הרבה שהציבור... הציבור אין לו כוח כבר, כן? אבל הוא דיבר שעה אחת. מה? איזה שעה? שעה? למה איזה שעה? לא, כי... טוב הוא התכוון כמובן, הרבי מדבר, אני לא צריך להגיד, משה אמת ותורתו אמת וכל דיבור אמת. בעצם הוא מצידו, באמת, זו הייתה התחושה, אני זוכר את זה, הרבי מצידו, הוא יכול להתוועד עוד 5 שעות, אין שום בעיה. זה לא ש... רק מה, החסידים, נו, מה... כשהייתי בחור צעיר, אני בסדר, הסדר בפברינגן היה... שבחורים תמיד היו עומדים. אנשים נשואים כבר, יותר מבוגרים, היו יושבים. בחור, יושבת מול הרבי, זה לא... מי שם, מי חשב על זה בחור. אני פעם אחת ישבתי מול הרבי, בהתוועדות. למה? כי אבא שלי הגיע. השבת שאבא שלי הגיע, אבא שלי הגיע הרבה פעמים, אבל פעם אחת הגיע לשבת. שבת, התוועדות בשבת. רציתי שישב בהתוועדות, אבא שלי יעמוד את כל ההתוועדות. הדרך היחידה שיכולתי, שהוא יישב ולתפוס מקום ולשבת, ולשמור לו ולשבת לידו. אם הייתי נותן לו להסתדר לבד, לא היה מצליח. אז... מה? בעדינות של אבא. כן, בדיוק. אז ישבתי איתו פעם אחת, ישבתי בוועדות בשבת, ומצד כיבוד הורים. אבל כל פנים, למה אני אומר לכם את זה? אז... אני זוכר שהייתי רואה... יש אנשים שנרדמים בהתוועדות. בתור בחור, אתה יודע, אתה בחור בן 17-18, כולך אש על הרבי, אתה מסתכל על איזה מישהו שם שככה, אתה אומר, איזה חוצפה. אבל אני חייב לומר את האמת, שכשעברו השנים, אומרים, התבגרנו קצת, וקלטנו מה זה, אישה וילדים ומשפחה ודאגות וכולי וכולי, כל מה ש... פתאום אני נזכר בציבור, ואני אומר, איך הם החזיקו שם מעמד בכלל? באמת, זה לא היה דבר פשוט. הרבי היה כוח עכשיו לשעות ארוכות. והוא מדבר על דברי תורה, גם היום לפעמים בטייפ, אני מקשיב הרבי בטייפ. הוא נתפס. ואני רק חייב לעצור שנייה, כי לא תפסתי איזה מילה. עוצר שנייה, חוזר אחורה, מקשיב, חושב מה כתוב, הוא מסביר איזה עניין, נכון? הוא מסביר לך את זה, אני צריך לפתוח את הספר, לראות על מה הוא מדבר, מה אני יודע, בלפה את כל התורה. אני זוכר את הסברות שהוא אומר שם, אז אתה פותח את המקשיב, אוקיי, נחזור לטייפ. נו, מה קרה שעמדת מולו והוא מדבר ואיבדת את הזה? אז יאללה, אף לך הקישור, ועכשיו אתה עומד ו...
להמשיך להתנדנד, כן? זה לא היה פשוט להחזיק ראש כל כך הרבה שעות. וכשזה הסתיים, הרבי יוצא, כאילו הוא יכול עכשיו להתחיל את הכל מההתחלה, אתה כבר גמור. באמת, ככה זה הייתה הרגשה. הרבי היה מסיים קוד של ברוכה, ב-4 בבוקר, אחרי יום טב, שכל היום טב את זה, הוא התחיל להתוועדות. הוא היה עכשיו 11 שעות עם הציבור. מפברים את מ-6 בערב עד 12 בלילה, ואז זה קוד של ברוכה, עוד איזה 3-4 שעות. נו, כמה זה יוצא ביחד? והוא יוצא אותך, והוא בין 87-80, בשנים שאני נמצא, בשנים שהיה צעיר בכלל, אפשר לראות גם בסרטים שזה בכלל אנרגיה, שראות, בן צעיר, בן 50-60, בן 87, הוא יוצא לך החוצה, אתה כבר, אתה יודע, אני בינתיים הייתי בן 18, כמה שעות אתה יכול לעמוד ככה, זה לא... אז התחושה הזאת שאין עייפות, כאילו אין... כמו הסיפור הידוע שתמיד מספרים, שאישה שאלה את הרבי, יש לו כך לעמוד שם בדולרים כל כך הרבה זמן. אז הוא אמר שסופרים יהלומים לא מתעייפים. זאת אומרת, כל ההסתכלות של הרבי על העולם, הוא רואה את העולם בכזאת צורה שהוא... טוב, אנחנו חומרים. הרבי לא ישן כן. אז אנחנו, כמו שמבקשים ברכה, אנחנו לא הולכים כאלה כוחות, זה כוחות של רבי, כוחות של צדיק, אבל ש... אומרים שיהיה כוח, זה לא רק עניין פיזי. יש אנשים שעושים הרבה התעמלות, ללכות, זה דבר טוב, זה דבר חשוב. אבל זה לא רק זה, כוח זה חיוניות. כשאדם עושה משהו שהוא נהנה מכל רגע, והוא מרגיש ככה שזה חשוב, אז יש לו כוחות. מה מתיש את הבן אדם? מתיש את הבן אדם שהזמן עובר ככה על כלום. ויש תסכולים, ודברים לא מסתדרים, אז בן אדם מתחיל להרגיש עייף. אבל זה לא עניין של כמה שעות הוא ישן בלילה. בסדר, זה ברור שיש פה פונקציה שהגוף צריך לעבוד, אבל ההתלהבות, החיוניות, החייס, מה שנקרא, כשבן אדם יש לו חייס, אז הוא לא נרדם. כשהוא... אז הוא אומר, זה זמן שמבקשים ברכה, מבקש ברכה, שיהיה לנו חייס שקצת ככה... קויחס, הרבי נותן קויחס, זה ברור, שזה גם יגיע אלינו הקויחס, שנזכה באמת שזה ככה, שלא נרדם. זה אחד הדברים שהרבי ככה אומר ביקורת. אז הרבה פעמים, הביקורת מה? משלופת, הרבי לא... אמר הרבה דברים, כן, לא אגיד פה עכשיו, אבל הוא לא האשים את החסידים שלו, כביכול האשים, אני אומר, כשהוא ירד על החסידים שלו, הוא לא אמר, אתם עושים עבירות, אתם... הוא כאילו משלופת. ישנים, לא תופסים מה קורה. זה הייתה כאילו, ההאשמה שלו הייתה, לא אומר שאתה עושה משהו בסדר, לא על זה הוא מדבר. מה אתה ישן? אתה לא רואה מה קורה מול העיניים? אז אני אומר שלא, אם על זה הוא דיבר, אז כנראה זה אחת הבעיות שלנו, שאנחנו קצת כל כך רגילים. לחסידס ולשיחות ולקדושה, אנחנו כבר בפנים. ונגיד לחיים, אתם יודעים ש... אני אתן לכם עוד דוגמה לפני לחיים. הייתה נערה שבאה אצלנו בית חב"ד להתפלל בראש השנה ביום כיפור, וברוך השם חזרה בתשובה, נסעה לניו יורק, הלכה ללמוד שם בבית הסמינר, אז היא שלחה לי הודעה באימייל, שעד שהיינו משליחת באמריקה, כותבת לי כך: אמרת, הייתי ביום כיפור אצלכם, והיה בבית חב"ד, היו לנו 10 אנשים, 15 אנשים, היה אש. הלכתי בניו ג'רזי ביום כיפור, איזה בית כנסת גדול, עם 400 מתפללים. אז כל הדרך לבית הכנסת חשבתי, אם כשהיינו רק 15 שם ביוג'ין, היה כזה אש, וואו, כשהיה 400 יהודים, מה הולך להיות שם? והיא כותבת לי, תשמע רבי. הבנתי לאן זה הולך, כן? התבאסתי. לא, אני יודע, אבל התגעגעתי לתפילה שהייתה לנו שם. עכשיו קראתי את זה, וזה מאוד ריגש אותי, והיא צדקה. עמדתי שם לבד באיזה כמה יהודים. נו, אתה עצת לבד, כל יהודי, תן לו כל נדרי לבד באיזה מקום עם כמה... ומישהו שמחפש את ההתוועדות, אז נענה לו שנייה. איפה הייתי? סיפור ג'ין. אז אני אומר, כל אחד מאיתנו,
מישהו היה בישיבה איתך, והוא היה בחור פשוט, סליחה שחומרים שאומרים כאלה דברים, אף אחד לא נותן רייטינג אחד לשני, אבל מה שאומרים, נראה שהוא לא היה אחד מהמבריקים. הלך פתח בית חב"ד. נראה לך פתאום, בן אדם, באמת, אתה רואה שהוא ונאדר מנץ', בן אדם מוצלח, בן אדם... הרבי עשה אותו מנץ', כן? ברור, אבל מה קרה? פתאום הוא נמצא במקום, אין לך ברירה, אתה פה יידישקייט. זהו זה, כשאתה יידישקייט, זה כל הגדלות של השליחות, שהרב נתן את הכוח הזה, נכון? אז אני אומר, זה לא... כל אחד מאיתנו, אני אומר לכם באחריות, שמים אתכם באיזה עיר, שאין אף אחד, יש בקושי מניע, אתם עומדים כל נדרי, יש לכם הבטחה, זה לא אותו כל נדרי שעושים בבית, זה המציאות, המציאות של... מה, אני חושב שם? לא, ודאי, ודאי שיש כזה עניין. זה גם שיש הרבה אנשים, זה אמור להיות... ודאי שיש, לא, כל האנשים... שמגיעים לבית כנסת בניו ג'רזי או בצפת או בירושלים, לא משנה איפה, יהיו בצימאון אדיר, אז ודאי שיש לך צימאון של מאות אנשים. לחיים, שמע לי, זאת לחיים. אז אני אומר שכל אחד מאיתנו שנהיה בכזה מקום, יש לך, אתה מרגיש שאין לך, אין לך ברירה, זה אתה, מה קורה? אנחנו זכינו, באמת, אנחנו דור. קיבלנו פשוט את המתנה הכי גדולה, חזרנו לארץ ישראל. אנחנו פה בצפת מירון. אני אומר את זה בתור אחד שלא היה פה הרבה שנים ולא חשבתי שאני אגיע לפה. באמת, פה, הייתי שכן, יוצא אותך פה מתוך הגרביים, אתה יודע, מכל מקום, איפה שאתה הולך, יש לך פה מקווה ברחוב הזה, ומקווה ברחוב ההוא, ומקווה ברחוב ההוא, על זה שכל האוכל כשר והכל זה, זה אנחנו לא מדברים בכלל. ומינכה פה ומאריף שם, היינו בבידוד. אני צריך לבחור לאיזה מניין אני רוצה להצטרף, מהמרפסת הזאת או מהמרפסת הזאת. יש אנשים שבבידוד לא להם כלום. לנו, גם קריאת התורה, מה שאתה רוצה, ברכת כהנים, רק תגיד מה אתה מקבל. אתה לא יצאת את הבית. כן, אתה לא יצאת, אני יותר נוח מהבית כנסת, שנגמר המניין. אמרתי, חבר'ה, תישארו פה, זה נוח, אתה לא צריך ללכת לשום מקום. יוצאים למרפסת, יש לך מניין, זאת אומרת, אנחנו... איך? כן. אנחנו כאילו חיים בתוך איזה... לא כאילו. זכינו באמת, וספרי קודש בכל מקום, ואת התורה מסבירים לנו. יש לך גם היום את הזוהר, את הגמרא, מה שאתה רוצה, הכל הסבירו. אז די שמצד אחד זה מעלה עצומה שם, מצד שני, בגלל זה כמו שהרבי מדבר במים, ועד התצה, וכן, כשאין לך את הניסיון הזה, את הצימאון הזה, שמישהו מנסה להפריע לך, אז אפשר קצת להירדם. אז אני אומר, נגיד ברכה שככה שנוכל לשלב גם להיות בתוך הקדושה ובתוך ההוא, שלום עליכם, ברוכים הבאים. וגם, איכשהו לתחזק